כן, זו התוכנה מכונת שיווק אלקטרוני. אנחנו עכשיו עוברים לחלק היפה של התוכנה, שזה בעצם השיווק עצמו. אנחנו בעצם כאן בחרנו לנו את החשבונות שלנו. אני עכשיו בחר את האימייל שאיתו אני רוצה לשלוח. זה האימייל שאיתו אני אבצע שליחה כרגע. כאן אני אבחר בעצם איזה הודעה אני רוצה לשלוח. אז אני אקח את ההודעה שיצרנו קודם. כן, זו ההודעה האחרונה שיצרתי, זה שם מלא כישורים שימושיים. ופה בעצם שתלתי דף HTML שהוא כבר מוכן, ואני בוחר את הקטגוריה שאני רוצה. אני רוצה קטגוריה חברים, וכאן זו הרשימה שאליהם בעצם אני אשלח עכשיו את ההודעות, ומה שנשאר לעשות זה שלח כעת, וזה פועל כעת. התוכנה בעצם עכשיו מבצעת שליחה כל חצי דקה. זה בעצם הצורה הטובה ביותר לשלוח הודעות כדי שהחשבון לא יקרוס. ככה גם ג'ימל מבין שזו הודעה שנשלחת בצורה ידנית ולא בצורה של מכונה, וההודעה תשלח כדף HTML, כדף אינטרנט בעצם, לנמענים שמופיעים כאן, והתוכנה תודיע לי בכל פעם מה מצב השליחה. כרגע זה מצב התנה כי זה מתחיל לעבוד, ועכשיו הוא יודיע לי בעצם שהוא שולח את ההודעה הבאה הראשונה שלנו. תכף נראה את זה. כן, הנה ההודעה כרגע נשלחת לנמען הזה, ובעוד חצי דקה זה יעבור לשלוח לנמען הבא. וככה בעצם אני יכול לראות באיזה מצב התוכנה נמצאת בכל רגע. כאן זה מספר הודעות ששלחו מאז שהתוכנה נפתחה, יש פה את המספר הודעות ששלחו קודם לכן, זו השעה הנוכחית. כאן יש לכם אפשרות בעצם לסמן ב-V, אם אתם רוצים, שהתוכנה תשלח את ההודעה הזו שוב גם לנמענים שקיבלו את ההודעה. אז ברגע שאני אסמן פה ב-V, אז גם אם הנמען הזה קיבל את ההודעה בעבר, הוא יקבל אותה שוב פעם. ויש לכם עוד בהמשך כאן, בזמן שאתם התוכנה עובדת, יש לכם אפשרות להיכנס לחשבון הג'ימל שלכם ממש מתוך הדפדפן שנמצא לכם כאן. אתם פשוט תכניסו פה את הדואר האלקטרוני, את הסיסמה, תיכנסו ותוכלו לראות אונליין מה קורה בעצם בחשבון עצמו. כלומר, תוכלו לראות את השליחות שמתבצעות בו ברגע שתעמדו על דואר יוצא. ואני יש לך אפשרות גם כן לעמוד פה על, על השונות כאן ולראות היסטוריית שליחות, וגם לראות גם דרך התוכנה לאן זה נשלח ומי קיבל את זה באותו רגע. כן, אתם רואים, זה כבר שולח את ההודעה השלישית. ברגע שזה יסיים זה פשוט יעצור, ויש לי גם אפשרות לעצור את התוכנה בכל רגע על ידי לחיצה כאן על הצור. כן, זה החלק הטוב של התוכנה. תהנו, תודה.